קורא חברים, כאן ירין, וקנו לי טלפון חדש ב-1,749 שקל, נכון? זה הרבה. תפרגנו בלייק, ועכשיו אנחנו מתחילים. אני ירין פה, שזה אני, הנה, זה אני, וזה עומר. שלום. שלום, אנחנו פה ביחד, יאללה בוא. שים רדי. יאללה בוא נתחיל. יאללה, עכשיו אנחנו התחלנו, רק קצת דיברתי איתו. יאללה. וגם יש לי שתי משתמשים חדשים, שאני קצת התחלתי לעלות גביעים. אני עכשיו עם אח שלי, תגיד שלום. שלום חברים. זה אני פה יריב שעכשיו מדבר, תזכרו. והנה עומר עם צ'סטר. זהו, ברור שזהו. לא, אז... טוב, וואי, הורגים אותי. אוי לא. שנייה, אני לא טוב. רק פתחתי משתמש בזה כאילו. כן, כולם, כי אני שיחות בטלפון, מלא אנשים. רק היום קנו לי את הטלפון הזה. וגם שאני סמסונג, כאילו, טלפון סמסונג. נראה לי אנחנו מתים. אני מנסה לעלות עם... איך קוראים לו? ברלי. אז אנחנו מנסים לעלות עם ברלי. אני מנסה לעלות איתו ל-10, כאילו דרגה 10. ואני מתתי ביותר. יאללה, עכשיו התחלנו. וואי, איזה כאילו זה ברול סטארס, אבל פורטנייט אחלה. אוהבים את זה ממש. ותזכרו, תפרגנו בלייק וסאב, ונפסלנו. ופשוט יאללה. נתראה סרטון הבא, ביי.